את ההרצאה השנייה אנחנו נשמע מאפרת הראל איימן. אפרת היא פסיכולוגית קלינית למבוגרים, ולאפרת יש ניסיון רב בטיפול בנשים שעברו מערכות יחסים מתעללות, כאשר האלימות בה היא תתמקד בהרצאתה היא אלימות נפשית, אלימות מוסווית, המשפיעה על נפגעים לרוב באופן לא מודע ומביאה אותן לסבול מתסמיני טראומה מורכבת. ההתייחסות היא לנשים, למרות שתיאורטית אלימות נפשית יכולה להגיע משני בני הזוג. קוצר הזמן יאפשר לנו לשמוע את אפרת על קצה המזלג. את הידע והניסיון הרב שצברה אפרת היא חולקת בסדנאות שהיא מעבירה למטפלים, ובכך היא מנסה להעלות את המודעות לתופעה גם בקרב מטפלים. אפרת. טוב, קודם כל אני מאוד מאוד מתרגשת מהכנס הזה, מעצם זה שזה קרה, ותודה לאורלי ולירון על על היוזמה. רואים? רואים. כן, אולי חבות איזה אור, במה? רואים? אז אני מאוד מאוד נרגשת, אני חושבת שזה כמו איזה כנס מחזור ראשון של המון המון אנשים שאני מאמינה שמי שפה או שנפגע בעצמו או שמכיר טוב מישהו שנפגע ממערכות יחסים מרעילות. אז אולי הדבר באמת הראשון שאני רוצה לומר, ואני מאמינה שאני מצטרפת לדנית ולאורלי בדברים שלי, זה שקודם כל אנחנו מאמינים לכם, למה ששמעתם, למה שחוויתם, למה שאתם אומרים. ואני חושבת שהכנס הזה הוא חשוב בגלל שקצת הזכירו פה את מי טו ואת המהפכה הזאת. אני מאוד מאוד מקווה שבשנים הקרובות, הלוואי שזה היה יכול להיות בימים הקרובים, אבל שבשנים הקרובות באמת אנחנו נראה איזושהי מהפכה, כי זה איזשהו נושא שבאמת לא מקבל מספיק מקום באף אחד מהדיסציפלינות שהוא מחובר אליו. ואני רוצה בזמן הבאמת לא ארוך שיש לנו היום להתייחס לתופעה שלדעתי הרבה פעמים ממעיטים בערכה, כי אצל ביחסים של הורים וילדים יש אחראי אחד ברור וזה ההורה, ועל זה אי אפשר להתווכח. ברגע שאנחנו נכנסים לעולמות של זוגיות, אז איך אורלי אמרה קודם, מה שבדרך כלל אומרים זה שצריך שניים לטנגו, אבל אני רוצה לדבר על מערכות יחסים אחרות, מערכות יחסים זוגיות, שבהן אחד חושב שהוא בתוך מערכת יחסים של צריך שניים לטנגו, בעוד האחר יש לו כוונות אחרות לגמרי. אני חושבת שהקושי של אנשים להאמין לפעמים לדברים שאני אומרת, זה בגלל שהם לא מאמינים שיש רוע בעולם, ובטח אנחנו אנשי הטיפול והחמלה, אז אנחנו תמיד אומרים שיש מורכבות ושיש אפור ושצריך להבין את שני הצדדים, וגם אני מאמינה בזה, וברוב המקרים זה באמת נכון, אבל פה אנחנו מדברים על איזושהי מציאות שהיא באמת בלתי נתפסת, מציאות שבו שני אנשים ביחסים של שני אנשים מבוגרים יש צד אחד שהוא תוקפן וצד אחד שהוא קורבן. מעט מאוד אינטראקציות בחיים אתם תוכלו להגיד שבוודאות בפה מלא אתם יכולים להגיד הוא האשם והוא לא. זה יכול להיות זאת אומרת, אם הייתי מתארת לכם מצב שמישהי הולכת ברחוב וקופץ אליה גבר ואונס אותה, הייתם אומרים ישר זה הקורבן וזה התוקפן. ברגע שמתחיל פה איזשהו שיח בין אנשים, אנחנו כמעט לא יכולים לעלות בדעתנו שיכולה להיות פה איזושהי תקיפה אמיתית שהקורבן יכול להיות לא מודע לה תוך כדי שהיא קורית. ואנשים חושבים שהם שומעים על סיפורים כאלה, אתם יודעים, במתחזים עם חיים אתגר ופה ושם באיזה סרט הוליוודי או איזה סדרת נטפליקס כאילו שהיא מיינד בלואינג. אני יכולה להגיד לכם שמאז שאני התחלתי להתעסק בנושא הזה כמעט עשור, אולי 7 שנים, אין שבוע שעובר מבלי שאני שומעת סיפורים רבים, רבים מאוד, שכל אחד מהם שומעת לי את הלסת יותר נמוך, וכל פעם אני חושבת שאני, אל תדאגו, אני לא אופתע, ואז מספרים לי ואני בשוק, וכל פעם זה מחדש. אז זה ככה הדגש שאני הייתי רוצה קודם כל לשים, שמה שאני אומרת
הוא לא סיפורים מכלא איילון שעשיתי שם חלק מההתמחות שלי, ולא סיפורים מחדרי הטיפולים האפלים, סיפורים ככה לשעת לילה מאוחרת, אלא מציאות שכיחה שהיא נמצאת בכל מקום. אנשים שאני הולכת לדבר עליהם, אני מכנה אותם אנשים על הרצף הפסיכופתי, בגלל שיש מאפיינים בנרקסיזם שהם לא מספיקים בשביל לתאר את הרוע, ואני מוסיפה לנרקסיזם כמה מאפיינים נוספים. אני לא אפרט על זה היום באמת מקוצר הזמן, אבל המרכיב הסדיסטי פה הוא משמעותי, המרכיב הפרוורטי פה הוא משמעותי, והמרכיב של הכוונה תחילה, של התכנון מראש, של ה... מישהו פעם אמר לי, איך את יכולה להאשים אנשים רעים? הם ככה, הם נולדו ככה, איך אפשר להאשים אותם? אז אני לא באה להאשים, מה שאני באה לעשות זה בעצם להבדיל בין אנשים שעושים, שמתעללים מבלי משים או מבלי מודעות, ואז יהיה יותר אנשים על הכיוון הנרקסיסטי, שהם קצת כמו פיל בחנות חרסינה, הם מסתובבים ואז אנשים נפגעים מעצם התנועות הלא מודעות שלהם, לעומת אנשים עם מאפיינים יותר פסיכופתיים, סדיסטיים, שאז יש שם איזושהי כוונה תחילה לבחור קורבן, לנצל אותו ולהוציא את מה שהוא, להוציא ממנו מה שאפשר. אז אני רוצה לשבור כמה מיתוסים שאני בטוחה שמישהו, שמי שיושב פה יודע אותם, אבל ככה לאיזושהי פתיחה ראשונית. אז אנחנו כולנו אנשים בוגרים, אנחנו יודעים לבחור את הפרטנרים שלנו, תחשבו על זה שאנחנו יודעים להתקרב לאנשים שאנחנו אוהבים, שטובים לנו, אנחנו מתרחקים מאלה שעושים לנו הרגשה לא נעימה, נהדר, הלוואי שזה היה נכון, זה לא נכון. אתם כבר מבינים לאן ההרצאה הזאת הולכת, זה, לא, לא, חדשות טובות לא יהיו פה הרבה. אז גם אנשים שיודעים לבחור את הפרטנרים שלהם, הרבה פעמים אנחנו דווקא נבחר באנשים שאנחנו באמת חושבים שהם הכי טובים לנו, אבל לא נדע שיש שם איזושהי שכבה אחרת של כוונה מתחת לזה, ולכן אנחנו יכולים מאוד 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 לטעות. גם אנשים מאוד יציבים, אנשים שיודעים את הגבולות שלהם ויודעים מה הם מחפשים, הם חושבים פשוט שהם מצאו מה שהם מחפשים. וזה הטריק בדבר הזה. אלימות במערכת יחסים נדירה, טוב, זה מיתוס די ברור שלכולנו שזה לא נכון, זה לא רק שלא נדיר, אלא אחת משלוש נשים הייתה או נמצאת במערכת יחסים אלימה, וכשאני אומרת אלימות זה יכול להיות אלימות פיזית, אלימות מינית, אלימות נפשית, אלימות כלכלית, או כולן ביחד, או איך שתרצו לחלק את זה. כלומר, אנחנו מדברים על שליש מהאוכלוסייה, אני לא יודעת אם אתם מבינים כמה זה המון מבחינה סטטיסטית, זה... רק נשים עלולות להיפגע מאלימות במערכות יחסים, זה כמובן לא נכון. מתברר שנשים יכולות להיות מתעללות סדרתיות מוצלחות מאוד גם. הרבה פעמים האלימות הנשית תהיה יותר פתיינית, היא תהיה יותר מניפולטיבית, עם פחות כוח פיזי או מיני, כי באמת לגברים יש את הכוח הפיזי. ההתעללות היא לא קשורה ביכולת הפיזית, זה מאוד מאוד חשוב. היא דווקא יותר קשורה ביכולת המוחית לתכנון, ולהבנה של של האחר, שזה אגב עוד הבדל מאוד גדול בין נרקסיזם למאפיינים פסיכופתיים, זה שהנרקסיסט הרבה פעמים באמת לא יודע לדמיין מה עובר על האדם שמולו, והפסיכופת יודע היטב והוא משתמש בזה. אז זה הבדל מאוד גדול לשים לב. המיתוס שאני מאוד אוהבת לשבור אותו, כי הוא עושה, הוא לא עושה חסד עם הרבה מאוד נשים, זה לומר שמי שנקלט למערכות יחסים אלימות, אלה נשים, מה שנקרא תסמון את האישה העמוקה, נשים תלותיות, נשים שמביאות את זה על עצמם, נשים שמסכימות שישפילו אותם. אפילו שמעתי לפני כמה זמן מישהו אמר לי שאני מכחישה את ה... איך הוא אמר את זה? שאני מכחישה את הפנטזיות הלא מודעות של נשים להיות מושפלות. זה הגזלייטינג הכי חזק שנתקלתי בו מזה הרבה זמן. הוא כמובן גבר, אבל הוא גם, אבל זה לא רק גברים אומרים משפטים כאלה, אלא אנשים שלא מאמינים, וזה באמת, תחשבו על זה, באמת משהו קשה להאמין, אנשים שמתקשים להאמין שאני יכול לבחור במודעות משהו ולטעות. זאת אומרת, אנשים שלא מאמינים
זאת אומרת, הם אומרים, האחריות היא שלך, בחרת ככה, בוא תסתכל מה אתה בחרת לא נכון. עכשיו, אנחנו בחברה שמאוד מקדשת את הדבר הזה, את ההתבוננות פנימה, 100%, אבל קצת כמו שאם הייתה תאונת דרכים והיה מגיע אליכם מטופל לחדר הטיפולים, אני מדברת פה למטפלים, והיה מספר לכם שהוא חווה תאונת דרכים, אתם לא הייתם אומרים לו, למה לא עשית נהיגה מונעת לפני שנה. נכון? אתם הייתם מתקפים את האסון שקרה לו, וכך אני מתייחסת לנשים ש... ואני מאמינה שכך צריך להתייחס לנשים שהדבר הזה נפל עליהם. קראתי פעם באיזשהו מקום שמשפט שנורא התחברתי אליו, שנוכל שבחר אותך כקורבן, הוא יצליח. זה המשפט. מאוד אהבתי את זה. מי שלא מכה צועק או מקלל אינו אלים, זה כמובן לא נכון. אנחנו מדברים על אלימויות אחרות לחלוטין. אחרת היה לנו קל, כן? המשפט שאני הכי שומעת ממטופלות, זה הלוואי שהוא היה מרביץ לי. פשוט. מרביץ, פוגע, אפשר לבוא עם חבורות, אפשר לבוא עם הרופא, אפשר לבוא עם דברים, להראות, יש הוכחות. כשיש מבט, שבמבט הזה יש את כל הרוע שבעולם, אבל אין לו קול ואין לו מילה, ואין לו שום דבר פלילי בלהביט באיזשהו אופן, שם, במקום שנגמרות המילים, באמת נגמרות המילים. זאת אומרת, זה בדיוק יהיו המקומות שבהם אנחנו לא נוכל להעביר ולהסביר לאף אחד מה כרגע חווינו מאותו מבט שהיה עלינו. זה המיתוס האהוב עליי, זה המיתוס של הפסיכולוגים. על כל קשר בין אנשים אפשר לעבוד כדי שישתפר, זה עניין של התמדה, כוח רצון ויכולת התפשרות. אגב, זה מאוד מאוד נכון. אני חושבת שתלוי לשפר איך. במקרים מסוימים השיפור הוא פשוט, איך דנית אמרה, להמשיך חיים חדשים. אז אני מאוד מאוד בקיצור הולכת להתייחס גם לתוקפן, למאפיינים המתעללים, גם לקורבן האמפתי, שככה אני אוהבת לכנות אותו, ואחר כך אני אתייחס לאיזשהו, לדפוס הקשר שהוא מאוד מאוד חוזר, ואני מגלה עם כל סיפור שאני שומעת, כמה שכל סיפור הוא אחר ויש לו את העולם שלו ואת הסיפור שלו, כמה המאפיינים, הדפוסים, לפעמים אפילו המשפטים, הם אותה, זה כאילו הם קראו את אותו ספר והלכו לעשות את מה שהם עושים. אז אני החלטתי בהרצאה הזאת לכנות את התוקפן מתעלל. זה יכול להיות אדם עם מאפיינים נרקסיסטים, זה יכול להיות אדם עם מאפיינים פסיכופטיים, פרוורטים, סדיסטיים, ועל כל הרצף הזה בין מי שפה בעולם הטיפול, ממאפיינים גבוליים, דרך היסטוריונים, נרקסיסטים ועד אנטי-סוציאליים ופסיכופטיים. כשאני חושבת שמה שמשותף למתעללים זה הרשימה הזאת שאני אביא עוד רגע, ולכן זאת לא, זה לא מערכת הבחנות, אנחנו לא פה בעולם הקליני של DSM, אני מתייחסת למאפיינים שעלולים להיות לאנשים מתעללים, יכול להיות חלק מהרשימה, יכול להיות שיש פה דברים שהחסרתי מהרשימה, אני עשיתי איזשהו ריכוז שככה עושה לי הרבה פעמים סדר בראש ואני משתפת אותו איתכם. אז הדבר הראשון, והוא מאוד מאוד משותף להמון אנשים ממאפייני הפרעות אישיות מקלאסטר B, הפרעות אישיות אקסצנטריות, כמו שאמרתי, גבולי, נרקסיסטי, פסיכופתי, אנטיסוציאלי, זה שינוי ההתנהגות שלהם לפי המצב והאדם, לפי המצב שבו הם נמצאים או האדם שאיתו הם מדברים. היכולת הזאת היא לא קצת כמו שאנחנו ככה משנים את ההבדל בין איך שאנחנו מדברים לבוס לאיך שאנחנו מדברים בבית, זה יש לכולם, אנחנו מדברים על ממש מסכות שונות לחלוטין, עד שכמעט אי אפשר לזהות את האדם בסביבות שונות, זאת אומרת זה מישהו אחר. הצופה מהצד, לפעמים זה נראה לו כל כך מוזר שהוא מחפש את הסיבה, ואז הוא אפילו יכול לבוא ולשאול, תגיד, אתה לא דיברת בכלל, כאילו, אני לא מכירה אותך ככה, כן? ואז הוא יענה לה, מה את רוצה? מה אי אפשר לשתוק? מה אסור לשתוק? מה אסור להיות אחר? מה אני צריך כל מה לדבר? כן? אין איזה לקיחת אחריות. אז דבר ראשון שאתם רואים מישהו שהוא לא יציב בדרך שבה הוא מציג את עצמו באופן מודע מול העולם, יש שם משהו שכבר, זאת אומרת, תקשיבו לה, וזה אולי המסר העיקרי שלי בכל ההרצאה הזה, להקשיב לדגלים האדומים שמתנפנפים אצלכם בפנים, בדרך כלל מה שירגיש לכם לא נכון, הוא לא נכון. יש שם משהו.
הדבר הבא זה דחפים, אני לא אכנס לזה, זה עולם שלם של פרויד, דחפים, מיניות, תוקפנות, אבל אנחנו מדברים על אנשים שיש להם הרבה להוציא, אם זה מיניות, אם זה תוקפנות, אם זה זעם, דברים שהם צריכים להוציא, והרבה פעמים צריכים להוציא את זה על קורבנות. זאת אומרת, אנשים יצריים מאוד, אנשים דחפיים מאוד. שוב, לא תמיד, יש את הפסיכופטים, אני רק מסייגת, את הפסיכופטים הסכיזואידים, הפסיכופטים שחיים לבד ביערות מבודדים, ואז יום אחד עולה להם הזעם הפסיכופטי, והם הולכים ומרססים את כל הבית ספר ב... זה סוג אחר, זה פסיכופטים מבודדים יותר, אבל גם שם, אתם רואים, יש דחפים, עוצרים אותם, עוצרים אותם, ובסוף הם מתפוצצים. המצפון הפסיכופטי הוא אחת האחידות בעיניי, כי אנחנו לא מדברים על אנשים שהם לא מחוברים למציאות, אנחנו מדברים על אנשים... אפשר מים אולי? תודה. האנשים האלה הם יודעים היטב להבדיל בין טוב לרע, הם יודעים היטב להבדיל בין מציאות לדמיון, אבל מה שכן, קשה להם מאוד תודה רבה. קשה להם מאוד להקשיב למצפון, בגלל שהם לא מזדהים עם הערכים האידיאולוגיים. זאת אומרת, אני חושבת שמי שיושב כאן לא גונב מהתיק שנמצא לידו, לא רק מהפחד להתאפס. זאת אומרת, אנחנו מפנימים כל כך את את ערכי, הנה הביאו לי את ערכי המוסר, שאנחנו לא רוצים לעשות דברים לא מוסרים, כי אנחנו מבינים את ההיגיון מאחוריהם, אנחנו מבינים את שוויון הזכויות. תודה. ולכן המצפון הפסיכופתי הוא מעניין, כי מצד אחד הוא יודע את החוקים, הוא יודע את הכללים, אבל אם זה לא באותו רגע, אפרופו זיקית יחסית למצב, אם באותו רגע זה לא משרת אותי, אני אתנהג בצורה אחרת, ומאוד מאוד בקלות. זאת אומרת, יש משהו, זה כמו להוציא שפנים מהכובע, כל כך בקלות התנועה הזאת בין המצבים השונים, שזה באמת, באמת בלתי נתפס. עכשיו תחשבו כבר מה זה אישיות כזאת שאין לה ערכים שהם גדולים ממנה. זו אישיות שהיא הגדולה, שעבורה הכל, ואז כבר אנחנו יכולים להבין כמה הדבר הזה מסוכן. זה בעצם משהו מפלצתי שאין עליו שום ריסון. המצפון בא להגיד לנו, שבו, שבו, יש עוד כמוכם. כאילו צריך להתחשב בכולם. האובססיביות. האובססיביות הרבה פעמים בעולם הפסיכולוגיה טועים לחשוב שזה קשור לחרדה. זה נורא יפה. זה קשור לחרדה כשמדובר באנשים נוירוטיים חרדתיים. אובססיביות אצל אנשים כאלה, מתעללים, היא מתוך הצורך בשליטה, והאובססיביות זאת בעצם סוג של הפרעת דחף במקרה הזה. אני לא אכנס לזה, יש המון הבדלים בין OCD נגיד של ניקיון לבין OCD של דחף כמו סמים או הימורים. לא אכנס לזה. האובססיביות הנרקסיסטית, פסיכופתית כלפי הקורבנות, היא אובססיביות של החוסר היכולת לאבד שליטה על הקורבן. ברגע שהאדם לא רוצה לאבד שליטה על הקורבן שלו, הוא יהיה אובססיבי, כלומר בזה הוא ישקיע את כל מרצו שוב ושוב, שוב ושוב. הדרך להשתלט יכולה להיות מתוך איסורים, יכולה להיות, האובססיביות היא לא חייבת להיות רק סטוקינג ו... כמו שאנחנו מדמיינים אובססיביות, זה יכול להיות איסורים מסוימים, זה יכול להיות מניעת דברים מסוימים עבור הבן אדם, זה יכול להיות כמובן הצקות, הטרדות, לא לשחרר אותו, בן אדם שרוצה ללכת ולא נותנים לו ללכת, עד כדי ממש מעקבים, סטוקינג, סייבר סטוקינג, לשלוח אנשים, מה שנקרא קופים מחונפים, זה גם חלק מהאובססיביות ועוד ועוד ועוד. סינדרום אלוהים זה בעצם אחד העיוותים שמשותפים למתעללים. סינדרום אלוהים, God syndrome, כך זה נקרא בספרות, זה בעצם סוג של עיוות בתפיסת העצמי, שהוא סוף הסקאלה של העצמי הגרנדיוזי הפסיכופתי, נמצא ככה בקצה הפירמידה למעלה, כלומר תחשבו, העצמי גרנדיוזי, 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 לאן הוא מגיע בסוף? What if God was one of us, כן? כאילו, אנשים שבעצם בתוך תוכם, הם מבינים שהם בכסות אדם, אבל הם לא רואים את עצמם כאחד האדם, אלא רואים את עצמם כנעלים מעל.
האחרים, ושיש להם בעצם כוח וזכויות יתר מעל אחרים. הזכויות יתר האלה בעצם מביאות להתנהגות טפילית, כגון שאדם אין לו שום בעיה, או הפוך, הוא יעבוד בשביל שאחרים יעבדו בשבילו והוא יוכל לשבת בבית. זאת אומרת, הוא יחפש את הקורבנות שהכי יוכלו להועיל לו ולתת לו לנוח כדי ש... ויעשו עבורו את הדברים. אז התחושת זכאות הזאת אצל האנשים האלה, ממש רואים את זה בהמון המון דברים. זאת אומרת, הם לא מבינים איך בכלל אתה חושב שלא מגיע להם משהו. הרי מתוכם נברא הכל, כל העולם עבורם. ולכן אנחנו רואים בתוך המערכות יחסים כאלה המון המון שליחויות של הקורבן למתעלל, המון המון משימות, אם זה מוצאים להם מי שיגדל להם את הילדים, הם מוצאים להם מי שיעבוד עבורם, הם מוצאים להם מי שישקר עבורם, הם מי שיעביר את החבילה הלא חוקית עבורם וכולי וכולי וכולי, ויש פה כבר את ההתחלה של ההתעללות. תחושה של ללכת על האצבעות, כל מטפל פה מכיר את זה מתוך האנשים עם הפרעות האישיות שמגיעים לפתח דלתנו, ללכת על קצות האצבעות זה כמעט ברור מאליו. כמובן שללכת על קצות האצבעות יש שם, וזה גם דנית הזכירה בהרצאה שלה, יש שם, צריך לזכור שללכת על קצות האצבעות זה אומר שיש שם אימה. צריך לזכור את הרגש הזה, הוא רגש שפחות מדובר בתוך מערכות יחסים בין אישיות, בדרך כלל מדובר בהלם קרא, במלחמות, באסונות טבע, יש אימה בתוך בתים. אני שומעת על האימה הזאת ובטוחה שגם דנית ועוד הרבה מטפלים פה, יש אימה וצריך לא להתעלם ממנה יותר. מניפולציות ושקרים, שזה אחת הדרכים הטובות לשלוט במציאות בכלל, ליצור אשליה בכלל, השלכות על אחרים, כלומר הרבה פעמים אומרים, איך אפשר להבין מי הוא המתעלל? תקשיב למה שהוא אומר, מה שהוא מאשים את הקורבן שלו. ברגע שהוא אומר, היא בגדה בי, אנחנו יודעים שהוא בגד בה. ברגע שהוא מאשים שהיא נידתה אותו, אנחנו יודעים שהוא נידה אותה וכולי וכולי. זאת אומרת, הרבה פעמים בתוך המילים של המתעלל, בתוך תביעות דיבה, בתוך מכתבים מזעזעים, מעורכי דין מזעזעים, אנחנו בעצם רואים את האמת ההפוכה לחלוטין תמונת מראה. אני רואה פה את כל הראשים עושים לי ככה, הם כולם מעניינים. תפיסה מעוותת של טוב ורע, זה גם קשור למצפון, השליטה, דיברנו, ואולי בספר של הר, של רוברט הר על פסיכופתיה, הוא כותב שהתכונה המסוכנת מכל, הוא קורא לה, הכותרת שם זה the most dangerous characteristic, היעדר אמפתיה וחמלה, וזה גם אחד ההבדלים לדעתי בין מאפיינים נרקסיסטים למאפיינים פסיכופתיים. לנרקסיסטים יש לקות באמפתיה, זה ידוע, וזה מתוך המרוכזות בעצמי. גם כשאני עושה עכשיו ככה ורק מסתכלת על עצמי, יש לי לקות באמפתיה, נכון? כי אני מרוכזת בעצמי, ורק כשאני מרוכזת בעצמי אני לא רואה אף אחד אחר. אבל היעדר non-empathy, non-empathy מדבר על זה שאין בכלל את היכולת לקחת בחשבון רגשי אמיתי רגשות של אחר. אני יכול להבין את הרגשות של האחר כדי להשתמש בהם. האמפתיה הפסיכופתית היא קוגניטיבית, אני יכול לראות מה קורה לאדם שמולי, אבל בתוכי, בתוך הרגש שלי, זה לא מקבל שום חשיבות. ונון-אמפתי זה משהו שאנחנו, סליחה, הרבה פעמים מטפלים, מתכחשים אליו שוב מהדבר הזה שאנחנו לא מסוגלים להאמין. בסדר, בפסיכולוגיית העצמי, קוט אומר, הדבר שמרפא זה מירורינג ואמפתיה. זהו, זה כל מה שצריך, כאילו. אם אין אמפתיה, לא יכול להיות תינוק קטן שנולד. מה, יכול להיות שאין לו אמפתיה? זה לא יכול להיות. אז שתדעו שאמפתיה, על פי מחקרים, היא התכונה שהכי נלמדת. היא הכי נלמדת. זאת אומרת, בוודאי שצריך לתנאים ביולוגיים מקדימים והתפתחות תקינה וכולי, אבל אם יש משהו, וזה הכוח שלנו כהורים וכאנשים בחברה הזאת, אנחנו כן יכולים להילחם הדבר הזה אם נלמד את ילדינו להיות אמפתיים לאחרים. כי האמפתיה, המקורות שלה הם קוגניטיביים, החלקים הרגשיים הם אמורים להיוולד מתוך הבשלות של הקוגניטיבי והרגשי ביחד. בסדר, אז אלה המתעללים. המתעללים צריכים קורבנות. אני לא אכנס לכל המוטיבציות שלהם, כי באמת זה קורס שנתי שלם, אבל to cut a long story short במשפט אחד,
כשמדברים על המתעללים האלה, אנחנו מדברים על אנשים שהם ריקים מבפנים, אנחנו לא ניכנס למה, אפרופו אמא מתה, האם המתה, האם המניפולטיבית, העברה בין דורית, סבבה. בסופו של דבר, לאנשים שמעצמם לא יודעים להתמלא, הם זקוקים לאחרים בשביל להרגיש קיימים, ובשביל זה הם שואבים את האחר. אנשים חושבים שהרפדים זה מיתוס, אז הרפדים הם מיתוס שנוצר בעקבות בני האדם, בדיוק כמו שהאגדות האחים גרים נוצרו מתוך תסריטים נרקסיסטיים אמיתיים של הורות. זה קצת מוזר שזה מה שניסו לחנך ילדים, תמיד זה נראה מוזר, נכון? למה זה... אבל אני עוברת רגע לקורבן, כי באמת אין לנו את כל הזמן שהייתי רוצה. גם כאן, זאת לא רשימה, זה לא צ'קליסט, זה לא DSM-י, אבל אלה הן תכונות שגם אני ריכזתי, גם מספרים שקראתי וגם האנשים איתם אני נפגשת בקליניקה באופן יומיומי. מה שמדהים אותי בכל יום בקליניקה זה שיושבים מולי אנשים, גם גברים וגם נשים, שאין שום סיבה בעולם שהם היו נקלעים למערכות יחסים כאלה. זאת אומרת, זה שאפשר ללכת אחורה ולהגיד איפה הם נפגעו, איפה היה שם מצע שהיה מוכן לקבל את ההתעללות, איפה נקודות העיוורון שלהם, בסדר גמור. אבל בסופו של דבר, המתעלל בוחר, יודע לבחור היטב את הקורבנות שלו, ותתפלו לדעת שלא תמיד הקורבן יהיה חלש, או דווקא קורבן קל. לפעמים האנשים האלה מאוד מאוד צריכים ריגושים, הם צריכים אתגרים. ברגע שהקורבן יש לו איזושהי התנגדות, והוא מביע איזושהי מורת רוח, לפעמים זה אפילו, תסלחו לי, מענג יותר את המתעלל, ונותן לו דרייב עוד יותר למתוח את הגבולות של הקורבן. אומרים, הפרצה קוראת לגנב, במקרה הזה, זה הגנב מחפש את הגדר. זה קצת אחרת. אני רוצה לדבר על כמה דברים מתוך הרשימה הזאת. אני רוצה לדבר על מוקד שליטה פנימי. בעיניי הוא מאוד מאוד משמעותי. מוקד שליטה פנימי זה מושג בפסיכולוגיה שמדבר על זה בעצם שיש אנשים עם מוקד שליטה פנימי ויש אנשים עם מוקד שליטה חיצוני. מה זה מוקד שליטה? זה בעצם איפה אנחנו שמים את האחריות לדברים. מוקד שליטה חיצוני זה להגיד הרצפה עקומה. או להגיד היה גשום, היו פקקים, לכן איחרתי. מסובך פה הקמפוס להגיע, לא הצלחתי להגיע, זה מוקד שליטה חיצוני. מוקד שליטה פנימי זה להגיד, אני לא טוב בכיוונים, אני לא טוב לצאת בזמן, בסדר? מוקד שליטה פנימי זה ההתבוננות שלי בעצמי, בשביל לעשות שינוי במציאות החיצונית. כלומר, מילים אחרות, לקחת אחריות. הקורבן האמפתי, יש בו משהו, וזה אני מאמינה שהרבה פה יוכלו להתחבר, כשאומרים לנו, שאומרים, אם אני אגיד למישהו, פגעת בי, בדרך כלל אם הוא יהיה אדם אמפתי, אז יגיד, באמת? מה עשיתי? רגע, אפילו יחשוב עם עצמו, שנייה, וואי, איך לא נעים, נכון? זה הדברים שעולים לנו אוטומטית. יו, איך לא נעים, אני אחשוב עוד פעם וכו'. מישהו עם מוקד שליטה חיצוני, לא ייקח את זה על עצמו. ימשיך להאשים ולהאשים ולהוציא את זה מעצמו. הקורבן האמפתי זה מה שהמתעלל מחפש, כי הוא מחפש מישהו שאת כל הרע ייקח על עצמו, שאת כל הרע שהוא לא יכול לשאת, בין אם זה בעצמו, בין אם זה רע של העולם, בין אם זה רע מכל סוג שהוא, לשים את זה, אבל שיש שם מי שיוכל לקחת את זה לעצמו. הרבה פעמים ההתעללות היא זו, שהאדם לוקח על עצמו את כל האשמות שמאשימים אותו. כי זה מה שאנחנו רגילים, הרי אם מישהו אומר לי שפגעתי בו, למה שהוא יגיד לי סתם? בטח אם זה בשיחה אישית, אינטימית, בתוך קשר קרוב שאמור להיות בו אמון, אם אני אומר שפגעת בי, אל תגיד לי שאני רגיש מדי. זה לא להקשיב. והדבר השני שרציתי להתייחס אליו, זה הסוגסטביליות. סוגסטביליות, בעצם הניתנות שלנו להשפעה, אגב, אין אדם שהוא לא סוגסטבילי, לכולנו אפשר להתנות אותנו, התניות הן איזושהי דרך להשפיע על אנשים,
אבל סוגסטביליות היא תכונה. כלומר, יש אנשים, גם פה, יש אנשים שהם יותר ניתנים להשפעה, ויש אנשים שפחות ניתנים להשפעה. מה המקורות של זה? לא ניכנס. זה כמובן קשור להורים, זה כמובן קשור לתכונות אופי, גם מולדות וגם נרכשות, אבל אני רוצה להסביר רגע מה זה סוגסטיה. סוגסטיה זה האופן, הדרך שאתה יכול להביא בן אדם לחשוב או להתנהג בצורה מסוימת, מבלי שהוא ידע שאתה הבאת אותו לזה, ומבלי שהוא יכול לצפות שזה מה שהולך לקרות, ומבחינתו זה מרצון. מה שנקרא גואל רצון, תמיד אומרים שהוא היה אומר שאנשים איתו מרצון. מה זה סוגסטביליות? הייתה הרצאה שניסתה להסביר מה זה סוגסטיה. אני כל כך אהבתי את הדוגמה שאני הולכת, אני לא אעשה את זה כאן, אבל היה אותו מעמד, כנס, מרצה מאוד מפורסם, דיבר על סוגסטיה ורצה להדגים לקהל מה זה. אז הוא עמד, הוא אמר, אני מבקש מתנדב, כאילו אני אבקש פה, אני לא אעשה את זה, אבל אני, כאילו אני אבקש פה מתנדב, ואני מבטיחה, לא יהיה שום פשלות, ולא יהיו שום פדיחות, ואני מבטיחה לך, אני רק צריך מישהו בשביל לעזור לי בהדגמה. אני מאמינה שאם הייתי מציגה את זה ככה, היה פה מישהו שבסוף היה נענה לי, והייתי מעלה אותו איתי לבמה, ואז האיש מביא כיסא, ואומר, בוא אדוני, אתה תעמוד ליד הכיסא, ובינתיים הוא מסביר על סוגסטביליות, והוא אומר, סוגסטיה זה ככה וככה, ומקורותיה הם ככה, ושמותיה הם ככה, ובוא אתה תשים רגע יד פה, ובשביל ההדגמה, אם אתה תוכל רק גם להישען קצת קדימה לכיסא, כי עוד מעט אני אבהיר משהו, זה מאוד יעזור לי, והאיש ככה נשען קדימה לכיסא, וככה אתם מבינים כבר לאן זה הולך, הוא מדבר, וכל פעם מבקש ממנו עוד דבר ועוד דבר, ובסופו של דבר, אחרי כמה דקות של שהאיש פשוט קשקש לקהל דברים והשיח את תשומת לליבם של כולם, האיש המתנדב המסכן מוצא את עצמו, עומד על רגל אחת על הכיסא ושר. ואז המרצה הסתובב, אמר, אתם רואים את זה? זאת סוגסטיה. אז אני מאוד אוהבת את הדוגמה הזאת, כי בעצם אנחנו מבינים שאם האיש היה מבקש מתנדב לשיר על רגל אחת על כיסא, אף אחד לא היה מתנדב, אבל הבטיחו לו משהו. למה שאני לא אאמין למרצה שעומד מול כולם ומבטיח, והאיש הזה הגיע, ובסוף ככה, הרבה פעמים שואלים אותי, או כמו שאני אוהבת לקרוא לזה, הנשמות הטובות שמגיבות למערכות יחסים נרקסיסטיות, פסיכופתיות, איך לא הלכת קודם? מכירים? מוכר? יש עוד, הנשמות הטובות, איך לא הלכת קודם? אני לא הייתי נכנס לזה מלכתחילה. תראי, היה ברור מההתחלה שמשהו שם לא בסדר. אני לא מבינה איך הסכמת לזה. ואפשר להמשיך on and on and on בכל הנשמות. אני בטוחה שחצי מהאנשים שיש פה יכולים להרים יד ולהגיד לי איזה משפט כזה של נשמות טובות, שבעצם אומר שהם פשוט לא מבינים מה עברתם. כן, ולמה אמרתי את זה? לא יודעת. נמשיך. אז הסוגסטביליות היא בעצם הניתנות להשפעה, ואנשים לא מבינים, זה החיבור, שאנשים לא מבינים איך אתה יכול להגיע למצב שבו אתה מתנהג לא כמו שאתה רוצה בתוך מערכת יחסים. איך יכול להיות שנתת למישהו להתייחס אלייך ככה? איך זה יכול להיות? אז אני רוצה לדבר על מה בעצם אנחנו פוגשים כשאנחנו פוגשים את הבן זוג המתעלל. קלקלי בספרו המשנה פני הפסיכולוגיה, מסכת השפיות, ספר מאוד קשה לקריאה, אבל The Mask of Sanity, אני חושבת שיחסית למילה פסיכופתיה הוא הרבה הרבה יותר מדויק, המילה פסיכופתיה, אז פסיכו זה נפש ופתיה זה פתולוגיה, או פתוס, זה תלוי קיצון, בעצם הפרעת נפש, זה שם מאוד מאוד גנרי לתופעה מאוד מאוד ספציפית, שיורם יובל קינה את הפסיכופתיה הסיירת של האנטיסוציאלים. אז קלקלי קינה אותה מסכת השפיות, בעיניי זה שם מצוין, שמכיל את כל ההפרעה כולה. כי ברגע שקוראים לזה מסכה ולא פיצול, יש כבר מודעות. האדם מודע שהוא שם מסכה. כשהאדם מתפצל, הוא לא מודע באיזה חלק של פיצול הוא נמצא. אז כשאנחנו פוגשים את האדם עם המסכה, אנחנו פוגשים מסכה שמותאמת למידותינו. הייתה לי מטופלת שאמרה, הוא לא התאים לי כמו כפפה ליד, הוא התאים לי כמו כפפה של מנתח ליד. כאילו, בול, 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 בדיוק. הם בונים את המסכה על פי האדם שיושב מולם. בגלל זה הרבה פעמים יהיה פער מאוד גדול בין פגישה ראשונה, שנייה איתם, לבין פגישות אחר כך. הם בעצם
כמו נמר לטרף, יושבים, לומדים את האדם שמולם, ובונים את עצמם טלאים טלאים לפי מה שהאדם שמולם היה רוצה לקבל. וזה יכול להיות גם בני זוג, זה יכול להיות גם הורים וילדים, אבל זה גם יכול להיות בעבודה, ויחסי שכנות, ויחסי חברות, ויחסי חברות. אני שומעת על זה יותר ויותר, על מערכות יחסים של חברות, שהן בעצם נצלניות מאוד, ולא חייב להיות זוגי, ולכן גם לא מיני הרבה פעמים. אז המסכה, אנחנו נראה הרבה פעמים את האדם שהכי היינו רוצים לפגוש, בטח אם זה בדייט. עכשיו תחשבו על זה, אם אתם יושבים בדייט, הדבר, סליחה, ההנחה המוקדמת שיש לנו בדייט, זה ששנינו פה לאותה מטרה. הרי אחרת לא היינו פה. זה לא כמו שאתה הולך לחנות בגדים ואתה מבין שהמוכרת יש לה אג'נדה, ולכן היא תגיד לי שזה יפה לי הבגד. אז זה לא ממש התעללות, כי אנחנו שנינו יודעים פה מה התפקידים. ואז אני יכולה להתגונן בהתאם. ברגע שאני נכנסת לקשר זוגי, ואני חושבת שהאדם שמולי מחפש קשר זוגי, שזה אומר קשר של אהבה ואמון, ובעיקר להרגיש בבית, אז אם הוא מתפעל ממה שאני אומרת, הוא כנראה מתכוון לזה. אם הוא מחייך וצוחק מהבדיחות שלי, כנראה שאני מצחיקה אותו, ואז כנראה אנחנו באמת באמת מתאימים. אתה לא יכול לעלות בדעתך שיש מישהו שישקיע את מרצו, את זמנו, את מילותיו, שישן איתך בתוך הבית, שיכנס לעולמך, שיעשה עבורך דברים, מבלי שהוא רוצה להיות בן זוג שלך. זה דבר שלא עולה על הדעת. הדברים האלה שלא עולים על הדעת, הם מה שהם בעצם ההסבר הכי טוב למה זה פרוורטיות. פרוורטיות היא משהו שהפוך ממה שהוא צריך להיות. כשאני ישנה עם מישהו במיטה, אמור להיות שם אמון. ברגע שאין שם אמון, יש שם משהו פרוורטי. נכון? ברגע שהורה לא חומל על ילדו, אלא מתעלל בילדו, יש פה משהו פרוורטי, משהו הפוך ממה שצריך להיות. אפרופו דוגמה, דיברת על ניצולי שואה, ועלתה לי אסוציאציה מסיפור שמספרת דנה אמיר, מהפסיכואנליטיקאית, היא סיפרה את זה באחת ההרצאות שלה, על מטופל שהיה בן לניצולי שואה נרקסיסטים, אני מדברת רגע על ההורות. לא יצא לי הדוגמה הזאת מהראש שבועות, זאת אומרת הייתי עם הדבר הזה, היא אמרה שהאימא הייתה ניצולת שואה, כנראה מאוד מאוד פוגועה ולא צריך להרחיב, ועל הבן שמאוד סבל מהתעללות נרקסיסטית בבית, הם היו יושבים לשולחן לאכול המשפחה, והוא היה מגיע, הוא היה בן 4, והוא היה מגיע לשולחן ואומר, אימא, אני רוצה, הצלחת שלו הייתה ריקה, הוא אמר לה, אימא, אני רוצה לאכול. הייתה מסתכלת, הוא אמרת לו, אתה אכלת כבר? אמר לה, אימא, אני לא אכלתי, אני רעב, אני רוצה לאכול. חמוד, אתה אכלת כבר. עכשיו, הדבר הזה היה מבחינתה, אני לא יודעת מה זה היה, זה גם לא כל כך משנה, וזה גם העיקרון. זה לא כל כך משנה מה זה היה, אם זה היה שחזור, אם זה היה השלכות שלה, אם זה פיצולים, זה לא מעניין, טראומטי, לא טראומטי. הילד הזה, אני חושבת שזה הדוגמה לגזלייטינג הכי מזעזעת שאני נתקלתי בה אי פעם. זאת בעצם הכחשה של הדבר הכי בסיסי שילד צריך מאמא שלו. והדוגמה הזאת של הילד שמנסה לשכנע את אמא שלו שהוא רעב והוא לא אכל, היא מחלחלת. ואז ישר עולה לי המילה פרוורטיות. זאת אומרת, כשאנחנו רואים את הגננות המתעללות, אנחנו יודעים שאנחנו רואים בטלוויזיה משהו שלא אמור להיות בעולם הזה. נכון? אנחנו מתבוננים בזה, אנחנו אומרים, אני לא אמורה לראות את הדבר הזה, זה לא אמור להיות בכלל בעולם. ברגע שיש משהו שהוא לא אמור להיות, ואתם ככה, כנראה שיש שם משהו פרוורטי. אז לי זה עוזר מאוד בחשיבה. אז בעצם המסכה הזאת היא, המסכה הזאת היא פיתיון, היא מלכודת. אנשים אומרים לי, איך את יודעת שהאדם הזה עושה את זה מכוונה תחילה? כי יש דברים שאי אפשר לעשות בלי כוונה. יש דברים שאי אפשר לעשות בלי לתכנן. אם אני לא מתכנן את הדמות, כלומר, אי אפשר לעלות ולהיות שחקן בלי שלמדת את הדמות. אתה לא יכול לבוא ולאלתר דמות שתהיה כל כך מדויקת. אז בעצם מאחורי המסכה הזאת, המסכה הזאת נוצרה בשביל ליצור את האמון, בשביל ליצור את הפיתיון, בשביל שיהיה כאן איזושהי היקשרות אמיתית מהצד של הקורבן. כלומר, המתעלל יודע מה גורם לקורבן להיקשר אליו.
הוא יודע מה גורם לנו, תכף יהיה זמן לשאלות, הוא יודע מה גורם לנו להתאהב, הוא יודע מה גורם לנו לתת אמון, הוא יודע שכשאנחנו, ותחשבו רגע על המערכות היחסים שלכם, כשאתם נותנים אמון, כמה אתם יודעים לתת שם. זאת אומרת, אנחנו בתוך מערכות יחסים קרובות יודעים, יודעים לוותר, יודעים ללכת, בסדר בשביל ההרמוניה, בסדר הוא רגיש לזה, נתחשב בו, נוותר על זה, כן, בטח אם אנחנו כל התכונות שהזכרתי קודם, של האנשים שרוצים הרמוניה ושקט, ורוצים להיות לעזר, ואוהבים את התפקיד שלה, של מי שפותר את הבעיות, ומי שעוזר לצד השני וכו'. המתעלל יודע את מי לבחור. ומהו דפוס הקשר שלו? דפוס הקשר הוא דפוס שחוזר על עצמו, לא משנה באיזו וריאציה. אני מוצאת את זה נכון גם בקשרי עבודה, גם בקשרי, כמו שאמרתי, גם בקשרים זוגיים. זה דפוס קשר שיש בו לפעמים את שלושת החלקים האלה, לפעמים יותר, זה גם לא כל כך משנה, אבל החלקים הם מאוד מאוד ברורים. הדפוס של החלק של המסכה שפועל, שיוצר תלות, שיוצר אשליה של מציאות טובה, מיטיבה, כלפי חוץ וגם כלפי פנים, בעיקר בהתחלה, זה נקרא שלב ירח הדבש, זה נקרא גם שלב התלות, יש לזה כל מיני שמות, הפצצת אהבה, בטח שמעתם love bombing. love bombing הוא חלק קטן מתוך השלב של ירח הדבש. שלב ירח הדבש יכול להימשך הרבה זמן, הוא יכול להימשך גם שנה, לפעמים שנתיים, השבוע שמעתי גם על 4 שנות ירח דבש. אז תחשבו, איך אפשר לא להאמין למישהו שארבע שנים יתייחס אלייך יפה? איך אפשר? אם אתה לא מאמין, אתה משהו בך לא נורמלי. ואז בעצם בתוך הלאב בומינג כבר מתחילים סדקים, כמו לדוגמה, היעדרויות, היעלמויות, סיפורים מוזרים, התחמקויות, שקרים, לפעמים העלבות אבל מאוד מאוד קטנות במסווה אוהב וחומל, כמו מאמי, מה יהיה עם השערות האלה שלך פה? אנחנו חייבים לעשות איתה משהו. עכשיו, ברגע שזה אנחנו, אני בעדך, נכון? ברגע שאני מאיר לך על משהו, זה לטובתך, הרי אנחנו כל כך אוהבים, כמו בהתחלה, בשלב ירח הדבש, שהכל בסדר והכל טוב, שתחשבו על זה, כשבן זוג שלכם מאיר לכם על משהו, אז אולי אתם קצת כזה באמת, אבל בסוף אתם מבינים שזה לטובתכם, כי בסוף יש לנו מטרה משותפת. אנחנו ביחד. פה אנחנו לא ביחד ואני לא יודע את זה. וברגע שאני לא יודע את זה, אני כן מפרש את הדברים כאילו הם ביחד, ואני לוקח את זה לעצמי. אני אתן דוגמה שהיא, סליחה, שהיא קצת גרפית והיא קצת קשה, והיא גם קשורה לפגיעה מינית. אבל אני רוצה לתת דוגמה לפגיעה מינית שהיא לאו דווקא הפגיעה מינית שכולכם מכירים, כמו משהו שהוא, איך אומרים, approaching, שהאדם בא ועושה משהו אקטיבי לבן אדם השני. אני רוצה להראות לכם דווקא את סוג ההתעללות המינית, הפאסיב אגרסיב, כדוגמה. אישה סיפרה לי שבעלה לא היה שוכב איתה במשך שנים. היא מאוד הייתה רוצה, והוא כל הזמן היה נמנע מזה. והם הלכו לטיפולים זוגים וזה וזה וזה, אבל בסוף הוא כל פעם היה קם והולך באמצע הטיפול, קם ועוזב. אבל מה שהיה הכי נורא, זה שהוא כל הזמן נתן לה תחושה שזה בגללה. את שמנה מדי, אף אחד לא ירצה אותך כמוני, תגידי תודה שאני ישן לידך וכו'. זה בפעמים היחידות שהיא הייתה מצליחה להוציא ממנו איזושהי אמירה. קטנה, כי בדרך כלל היה שם שתיקות שהיו משאירות אותה בודדה, לא מבינה למה, וכמובן מתבוננת במראה ומנסה לראות מה יכולה להזיז ולאן ואיך. והיא הייתה מתאמצת במשך המון המון שנים, רזתה, קנתה בגדים, ניתוחים פלסטיים, איפורים, שיעורי סטיילינג, עבדה בזה, עבדה בדבר הזה, כי רצתה להיות מושכת, כי הרי היה לנו זוגיות כל כך טובה, רק זה שם היה איזושהי בעיה. עכשיו, זה לא רק שהוא לא היה שוכב איתה, זה אפשר להגיד, לכל אדם יש את הזכות להגיד לא, אלא הוא היה שוכב לידה ומספק את עצמו. בכל ערב, כמו להגיד לה, אני מעדיף לבד מאשר לגעת בך. עכשיו, זה לא נאמר, אפשר להאשים אותו בכלום, נכון? זה בכלל, אני מתה על זה. הדרכים האלה שבהם הם עושים מה שהם רוצים, אבל אז, מה עשיתי? לא עשיתי שום דבר. מה, אני אסור לי?
אז זו דוגמה לפגיעה מינית שנקראת withdrawing, מניעה. זה למנוע משהו מהקורבן, ועצם זה שאני מונע אותו, אני נותן לך להרגיש כמה את זקוקה לדבר הזה, כמה לי יש כוח עלייך, כמה את צריכה אותי, וכמה את כזאת קטנה, ואני מעדיף הכל מאשר להיות איתך. וזה יכול להיות במיניות, אבל זה יכול להיות גם בדברים אחרים לגמרי. אז המשחק הזה של בעצם להיות בתוך קשר שאת חושבת שהוא טוב ומיטיב, אבל בעצם יש שם שליטה והתעללות, אני חושבת שהוא לא מאוד רחוק מיחסי כוח של הורה וילד, ואני אסביר. אם תפתחו את הספר טראומה והחלמה של ג'ודית הרמן, כבודה במקומה האלוהי מונח, ספר נפלא גם לנפגעים וגם למטפלים. יש שם פרק גם על הבחנה חדשה שאני מאוד אוהבת, אבל יש שם פרק על שבי. ואם מתייחסת לשבי פיזי, כזה סגנון גלעד שליט, סטייל כזה, ואני חושבת שכשאני קראתי את זה, אם היו מחליפים את המילה שבי במילה קשר מתעלל, או הורות נרקסיסטית, או כל מה שאנחנו מדברים עליהם ביחסים מרעילים במשפחה, אני חושבת שזה אחד לאחד. כי יש משהו, וגם אגב מה שפרנסי כותב על, בבלבול השפות, על גילוי עריות, ובלבול השפות בין המבוגר לילד, וביומן הקליני שלו שהוא מפרט, אלה ספרים ששם יותר נוגעים בהתעללות בילדים, או באמת באיזה שווי חיצוני. אבל אני רוצה להסביר למה בעיניי זה דומה הכי הכי לגילוי עריות. יש פה יחסי כוח. יחסי הכוח הם ההיקשרות והמחויבות שיש. ביחסי הורים ילדים אין על זה עוררין מי אחראי על מי ומי צריך להיות אחראי על מי, ולכן בכלל אין שום ספק בדבר הזה. ברגע שמדברים על קשר זוגי, נכנס פה הדבר של אנחנו אנשים בוגרים, אותה סיבה שאי אפשר היה לסגור את הקאט של גואל רצון ואת של אמבש בזמנו, בגלל שאמרו נשים בוגרות, מחליטות מה הן רוצות, הן פה, מה הבעיה? אז כן, אז כל הדבר הזה של רגע, אוקיי, יש לי תאבי דללות. מה היה המשפט האחרון שלי? כן. למה זה כמו גילוי הראיות? כן, סליחה. משכו פה את תשומת לבי. זה מאוד מאוד דומה בגלל שכשיש אדם שהוא יודע מה האמת, קצת כמו קוסם על במה, ויש מישהו שלא יודע מה קורה, קצת כמו הילד שמעלים אותו על הבמה ועושים עליו את הטריק של כל טריק אחר, אי אפשר להגיד שיש פה משהו שוויוני. כשנפגעות אומרות לי, אבל אני בחרתי להתחתן איתו. איפה האחריות שלי? אני אומרת, את בחרת להתחתן, אבל לא איתו. את לא ידעת עם מי את מתחתנת. זאת אומרת, אם היית יודעת, והאחריות של מי לגלות את עצמו בפני האחר בתוך קשר? אחריות של כל אחד בתוך הקשר. אם לא מראים לי מי אני, אז איך אני ידע מי אתה אם אתה מראה לי משהו אחר? זאת אומרת, יש פה כבר גזלייטינג בתוך המפגש הראשוני, שזאת בעצם איזושהי אשליה, וזה תמיד מזכיר לי את הקוסם מרצוץ. בסוף מה, אתם זוכרים את הקוסם מרצוץ? מה התשובה בסוף? לא לסמוך על הקוסם, לחזור לתוך עצמנו. אז הדפוס הזה של התעללות, קצת לתת, כמה זמן? יש? 5 דקות? זהו? טוב. אוקיי. אז הדפוס הזה הוא בעצם דפוס שאנחנו רואים אותו הולך וחוזר במעגליות, ממש כמו דפוסים של אילוף. כשאני אילפתי את הכלבה שלי לשבת במעברי חצייה, הייתי צריכה לבוא עם מלא כאלה ביסקוויטים קטנים, וכל פעם הייתי נותנת לה עד שהיא התיישבה, היום היא בת 13 עד 120, והיא לא צריכה שום מוגיה בשביל לשבת במעבר חצייה. וסליחו לי על ההשוואה החייתית, אבל גם אנחנו עובדים ככה. גם אנחנו עובדים עם התניות גם לא מודעות, ולכן הדבר הזה הוא במעגל. ברגע שהקורבן מתאים את עצמו לצורכי המתעלל, הוא יקבל ביסקוויטים קטנים של אהבה, של חמלה, של הבנה, של נתינה, וברגע שהוא קצת יעשה מה שהוא רוצה, או טיפה יחשוד, או יעלו בו דגלים אדומים כלפי מי שאיתו בזוגיות, או שהוא בכלל פשוט ירצה לעשות משהו לבד באופן עצמאי שמתנגד למתעלל, הוא יחטוף עונשים.
אם זה היעדרויות, שתיקות, מה שנקרא silent treatment, שכולנו מכירים. שקרים, בגידות, מניפולציות, הקטנות, הפחתות ערך, התעללות מינית, התעללות רוחנית, ועוד ועוד ועוד. אני רוצה לדבר לרגע קטן, כי זה מה שאנחנו הולכים לדבר על הפאנל, אז אני הולכת לתת עוד שקף אחד, וזה בעצם תמונה שאני חושבת שהנה, לפי הפלאפונים שקמים, אז לזוז. זאת תמונה שאני רואה כל הזמן, של אנשים בסוף קשר כזה. סוף קשר כזה יכול להיות שהם עדיין בתוך קשר כזה, או מיד אחרי קשר כזה, או אפילו הרבה אחרי קשר כזה, וזאת בעצם תמונה של פוסט טראומה מורכבת שהתחילה עוד במהלך הקשר. כלומר, הפוסט טראומה המורכבת, כמו אצל נפגעי גילוי עריות, מתחילה כאן עוד במהלך הקשר. אני קיניתי את זה התרוששות העצמי, כי אני חושבת שהעצמי פה לא נגמר, הוא לא הושחת, אלא הוא התרושש מכל האנרגיות שלו. קצת כמו בלון שהוציאו את כל האוויר ממנו, או איך שקוט קורא לזה בסלף סייקולוג'י, depleted self. כן, כמו כזה ש... כמו מישהו שהוציאו את כל האוויר, ואני חייבת להגיד שהתמונה שהכי משותפת לכל נפגעי מערכות יחסים פסיכופתיות שאני מכירה, זה התמונה הזאת שהם נראים כמו הרוח רפאים של עצמם. מכירים את זה? אתה רואה בן אדם, הוא מדבר, הוא רהוט, הוא אינטליגנטי, אבל הוא כאילו חצי שקוף. זה תמונה מאוד, אני כבר התחלתי לזהות את זה בכניסה לקליניקה, זה כאילו אדם שהוא נמצא ולא נמצא, הוא יודע מי הוא, אבל הוא שכח, לקחו לו משהו, אבל הוא לא זוכר אם זה שלו, הוא בכלל לא מבין מה היה. התמונת גוסט הזאת, הרוח רפאים של אדם הזאת, היא הרבה פעמים מכילה בתוכה את התמונה הזאת, שאם נסתכל עליה היטב, אז אנחנו נראה בעצם את התוצאה של אדם מרוקן מכל מה שהיה לו לתת. וזה נקרא abusing the good. Abusing the good in you זה לא מישהו שגונב לך את הכסף, או את הסטטוס, או את האוטו, או את הג'וב, אלא זה מישהו שגונב ממך את טוב לבך, את החמלה שלך, את הנאמנות והתקווה שלך לקשר טוב והרמוני, ובעיקר גוזל את זמנך ואת כל מה שיש לך לתת לאדם האחר. אז אני אעצור כאן, למרות שיכולתי להמשיך עוד שעות רבות, והעיקר, תשמרו על עצמכם, זה הכי חשוב. ותודה.